רוצה לומר את... בבקשה, בבקשה, חברי הכנסת לשבת. חברת הכנסת מירב בן ארי. טוב, חבר הכנסת, אנחנו נעבור. חברי הכנסת, נעבור להסתייגות להצבעה, ההסתייגות הראשונה, לפי סעיף 1. בבקשה, הצבעה. מי בעד ההסתייגות? בעד 17, מתנגדים 56, אין נמנעים. הסתייגות 2 לסעיף 1. בבקשה, הצבעה. חבר הכנסת יוראי להב הרצנו, קריאה ראשונה. חבר הכנסת דוידסון, קריאה ראשונה. בעד 24, מתנגדים 60. בעד 27, מתנגדים. חברי הכנסת, בושה, בהחלט בושה, ובושה גדולה.